אולי עכשיו זה הזמן, גיא, לעבור לכדור הזה שהבאת איתך באווירת לג בעומר. הבאת לנו גאדג'ט מיוחד שאמור לסייע לנו עם שריפות. נכון, אז אחד הסרטונים אולי הכי ויראליים שהיו בתקופה האחרונה, ולא סתם, זה יצא כל שנה, זה כל מיני אביזרים לכיבוי שריפות. אחד מהם זה הכדור הזה, לא הכי קל, קילו 300 הוא שוקל, ומה שהוא עושה הוא בעצם בזריקה אחת פשוטה לתוך כל שריפה שתיווצר, חס וחלילה אם שריפה יוצאת מכלל שליטה או איזה מנגל עולה בלהבות, מה שעושים זה זורקים בעצם את הכדור הזה, יש פה פטיל, הוא עטוף בניילון, וברגע שהפטיל הזה ניצץ ואנחנו רואים את זה על המסך, בעצם הכדור הזה מתפוצץ והפיצוץ הזה משגר את האבקה שכולנו מכירים בעצם מהמטפים הסטנדרטיים, ופשוט בבום אחד מקבל את כל האש. יש גם לפיצוץ עצמו איזשהו אפקט מאוד חיובי, ואפשר גם, כמו שאתם רואים, זה די בטיחותי, הוא החזיק את זה כרגע ביד וזה התפוצץ. כן, ויש הרבה מותגים לדבר הזה, נכון? זה לא המותג היחיד שהמציאו. נכון. אפשר לחפש פשוט בגוגל כדור כיבוי, זה אחד המותגים AFO, זה ספציפית הביא לנו גיא יבוא ושיווק, אבל יש עוד הרבה מוצרים, כמובן שיש את המטפים הסטנדרטיים שיכולים לעשות את פעולה לא פחות טובה. מה שטוב בזה ספציפית, שכל אחד יכול להשתמש בו. מדף, כן, מטף, סליחה, צריך למשוך את הנצרה, צריך לדעת לתפעל אותו, זה לא כל כך פשוט, והוא דורש גם ביקורות, אגב. כן. מטף צריך לעבור ביקורות כל כמה זמן. זה נראה גם יותר אסתטי מלהחזיק מטף במשרד. ואפשר גם להציב אותו, אגב, באזורים בעייתיים, זה ארון חשמל, ופשוט מניחים אותו שם. אם יש איזושהי אש, זה קורה באופן אוטומטי, כלומר, לא צריך לבוא ולזהות את זה, זה יכול לקרות באופן טוב, אבל באופן כללי, מדורות זה מאוד מסוכן. כן. אנחנו לא רוצים שיקרה לזה. הדבר הזה יכול לקבות מדורה גדולה, כלומר, מדורה כיתתית לצורך העניין? אז תלוי. זה יכול בעצם, זה נקרא 9 בשלישית, זה אומר שבערך 2x2 מטר של מדורה זה יכול לקבות ברגע. עדיף לא לקחת סיכון, ואם עושים איזושהי מדורה גדולה, כן לקחת עוד כמה אמצעים, נגיד זה ומטף יכול להיות מעולה, אבל או כמה כאלה. חשוב לדעת שיש מוצרים כאלה בשוק שיכולים לעשות פעולות יפות, וכן, אפשר גם ליהנות מסרטונים ויראליים קצת ברשת שיראו לנו איך הדברים האלה עובדים. אגב, כל זה מצופה בקלקר, ככה שהפיצוץ עצמו, כמו שראינו, הוא מחזיק את זה ביד, הוא לא כזה מסוכן. אי אפשר להיפגע ממנו. אין פה יותר מדי חומר נפץ. יפה, כן. איזה עוד פטנטים עוד ימציאו לנו. גיא שחר, תודה רבה. תודה רבה לך.